אהלן, תמיד טוב לראות הרבה דוגמאות, כך שלא יזיק אם נעשה עוד כמה דוגמאות על סימון מדעי. נעשה מקבץ של דוגמאות בהם נשכתב מספרים. יהיו לנו מגוון דוגמאות לכל מיני מצבים, ובסוף הוידאו נעשה כמה תרגילי חישוב בעזרת מספרים בסימון מדעי. נתחיל לרשום מספרים שונים על הלוח. נקודה 00852 ועוד מספר. המספר השני זה 7 טריליון ו-12 ביליון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, כן. באופן שרירותי אני אעצור את האפסים עכשיו. המספר הבא הוא יהיה 0.0000000. נצייר עוד כמה אפסים. 0, אם יש עוד פעם נשמע 0 אני אשתגע. אוקיי, 500. זה המספר הבא. והנקודה העשרונית היא פה. המספר הבא הוא 723. המספר אחריו יהיה, יש לנו כבר הרבה 7, הוא יהיה 0.6. המספר האחרון שנעשה, רק כדי לחסות את רוב המקרים שיתכנו, נעשה למשל 823 ואחריו מספר שרירותי של אפסים. זהו. נתחיל במספר הראשון. כאן. מה נעשה כדי לשכתב אותו בייצוג מדעי? אנחנו רוצים למצוא את החזקה הגדולה ביותר של 10 שתתאים. לכן נחפש את הספרה הראשונה שנה 0, הנה היא פה. נספור כמה מקומות זה מימין לנקודה עשרונית. בואו נראה. 1, 2, 3. אז התשובה שלנו תהיה, אז הספרה תהיה 8 והמספר יהיה 8.52, הנה כאן, כל המספרים לאחר מכן יהיו אחרי הנקודה. אז 8.52 כפול 10 בחזקה של מספר הספרות 1, 2, 3, 10 בחזקת מינוס 3. דרך נוספת לחשוב על התרגיל, זה כמו 8.5 חלקי 1000, 10 בחזקת מינוס 3 כפול 8.5, נכון? נעבור למספר הבא. ספור כמה אפסים יש לנו, 3, 6, 9, 12. אז אנחנו רוצים להתחיל עם הספרה הגדולה ביותר שאינה 0, הגדולה ביותר. במקרה הזה זו הספרה השמאלית, זה ה7 כאן. אז נרשום את המספר 7.012, זה יכול להיות שווה 7.012 כפול 10 בחזקת מה? זה 10 בחזקת כמות כזו של ספרות. כן? כמה יש לנו? זה 1. עכשיו, זה יהיה לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 אפסים. חשוב להבין שאיננו סופרים רק אפסים, אלא את כל הספרות לאחר הספרה. אז זו שזהינו. לכן התשובה תהיה זהה למספר עם 12 אפסים אחריו. כלומר, 10 בחזקת 12. זה הכל, לא קשה. נפתור את המספר הזה כאן. נתחיל אחרי הנקודה. נמצא את הספרה הראשונה שנה 0, זה ה5 הזה. אז המספר יהיה 5, אין שום ספרה שונה אחריו, אז ניתן לכתוב 5.00 אם רוצים לציין דיוק. בכל מקרה זה 5 כפול, וכמה ספרות לימין או אחרי. הנקודה העשרונית יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, ונכלול גם את זה, 14. 5 כפול 10 בחזקת מינוס 14. עכשיו המספר הזה, אולי מוגזם לבקש לכתוב אותו בסימון מדעי, אבל לעולם לא מזיק לתרגל. אז מה החזקה הגדולה ביותר שמתאימה פה? 100 ייכנס לפה יופי, לא? יכולנו להסיק ש100 או 10 בריבוע נמצאים פה, לפי שזיהינו שזו הספרה הגדולה ביותר, ואחרי שתי ספרות. אז נגיד שזה 100 נכנס ב-723. לסיכום נרשום את המספר הזה כ-7.23 כפול 100, או בסימון מדעי כ-7.23 כפול 10 בריבוע. השין והסין מתבלבלים לי. עברנו למספר הבא. מה הספרה הראשונה שאינה 0? זו שכאן, ה-6. לכן 6 כפול כמה ספרות יש לנו מימין לנקודה? רק 1. לכן כפול 10 בחזקת מינוס 1. זה הגיוני כי 6 כפול 10 בחזקת מינוס 1 זה כמו 6 לכפול בעשירית. זה 6 חלקי 10 זה 0.6. עוד אחד. הנה כמה פסיקים כדי שיהיה יותר קל לקרוא את זה. אז מה הספרה הגדולה ביותר? יש לנו פה 8. נכתוב את ה-8. המספר יהיה 8.23 וכל השאר זה אפסים. נכון?
לכן כפול 10 בחזקת מה? מי שהבינו, הבינה כבר, תרימו יד. אוקיי, יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. לכן 8.23 כפול 10 בחזקת 10. נו, הבנתם? זה די פשוט, בתקווה שלא רק הבנתם את הטכניקה, אלא את העיקרון שעומד מאחורי העניין. הווידאו הקודם עזר להבין. אם אתם עדיין לא בטוחים, תוכלו כמובן להכפיל 8.23 כפול 10 בחזקת 10, ותקבלו את המספר הזה. אפשר לעשות גם מספר קטן יותר, כמו 10 בחזקת 5, נקבל מספר שונה, אבל נבחר שישנן בו 5 ספרות אחרי ה-8. נעשה עכשיו כמה תרגילי חישוב לדוגמה, נגלגל למעלה, כמו יפנים. הנה למשל, יש לנו את המספר הקטן, נמציא משהו ממש קטן, נקודה 0.0000064. עכשיו נמציא מספר גדול. נכפול את המספר הזה במספר מאוד גדול, כפול, כמו לדוגמה, מספר גדול מאוד, למשל 3, 2, ועכשיו נוסיף עוד מקבץ של אפסים, טק, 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 תגידו מתי די? די, הפסקנו. אפשר לכפול את זה כך, אבל זה קצת מסורבל, לא כן? 0 ועוד 0, עכשיו עדיף שנסב אותם בסימון מדעי. ראשית יהיה יותר קל לייצג את המספרים, ואני מבחר שגם יותר קל לחשב בצורה כזו. יותר פשוט. תחילו במספר המוזר הזה. כיצד נרשום אותו? זה יהיה 6.4 כפול 10 בחזקת מה? 1, 2, 3, 4, 5, 6, ונכלול גם את ה-6, ובכן 10 בחזקת מינוס 6. עכשיו נעבור למספר השני, זה יהיה 3.2 כפול, נספור כמה ספרות יש אחרי ה-3, כן? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. לכן 3.2 כפול 10 בחזקת 11. אחר שפישטנו את שתי המספרים הללו, המכפלה תהיה, נחליף צבע שיהיה ברור רגע. אוקיי, 6.4 כפול 10 בחזקת מינוס 6, כפול 3.2 כפול 10 בחזקת 11. כפי שראינו בווידאו הקודם, זה שווה ל-6.4 כפול 3.2, אנחנו פשוט מחליפים את הסדר. כפול 10 בחזקת מינוס 6, כפול 10 בחזקת 11. לכמה כל זה שווה? ננסה לפתור ללא מחשבון, פשוט נחשב את זה בראש, בואו נכתוב פה, ובכן 6.4 כפול 3.2 זה, נתעלם מהנקודות העשרוניות לרגע, הן תחזורנה, ובכן 2 כפול 4 זה 8, 2 כפול 6 זה 12, זו השורה הראשונה יש לנו 128, כאן נשים 0, 3 כפול 4 זה 12, נעביר את ה-1, 3 כפול 6 זה 18, אז יש לנו כאן זה 19, 192, 0, זה נכון? כן. נחבר, יש פה 8, 4, 1, 0 ו-1, נעביר את ה-1 זה 2, עכשיו נספור את הספרות אחרי הנקודה העשרונית, יש מספר אחד פה ועוד מספר שם, יש שני מספרים אחרי הנקודה, אז נספור 1, 2, לפיכך 6.4 כפול 3.2 שווה ל-20.48. 20.48 כפול 10 בחזקת מה? יש לנו בסיס זהה, לכן ניתן לחבר, מעריכים כמה זה מינוס 6 ועוד 11, תשובה היא 10 בחזקת 5, נכון רבותיי? כן, נכון מאוד. 11 ועוד מינוס 6, לכן 10 בחזקת 5. שאלה מציקה. נוכל להגיד שפתרנו אך האם התשובה נכונה מסומנת נכון מדעית, או אם עלינו לשכתב את המספר הזה. אם אנחנו קפדנים, אז המספר אינו מסומן נכון מדעית, כי ניתן לפשט אותו עוד קצת. איך נשכתב אותו? מה דעתכם פשוט לחלק מספר זה ב-10? כמובן ניתן לחלק פה ולהכפיל פה ב-10. אבל ננסה את זה. נוסיף בצד הזה מכפלה בעשירית, ובצד הזה נכפיל פי 10, נכון? התשובה לא תשתנה, כי חילוק ב-10 ואז להכפיל ב-10 זה כמו להכפיל או לחלק ב-1. אז אם אנחנו מחלקים את הצד הזה ב-10, אז נקבל 2.048, וכאשר נכפיל את הצד הזה ב-10, נקבל 10, זה כמו לכפול ב-10 בחזקת 1, ולחבר מעריכים, 10 בחזקת 6. עבור כל הסנובים שבינינו, עכשיו יש לנו סימון מדעי ראוי לשבח. תדאם, עשינו הפעם המון פעולות כפל, אבל נעשה קצת פעולות חילוק.
אבל נחלק את החמוד הזה בחמודי הזה. אם יש לנו 3.2 כפול 10 בחזקת 11 חלקי ה-6.4 כפול 10 בחזקת מינוס 6, מה נקבל? זה שווה ל-3.2 חלקי 6.4, אנחנו יכולים רק להפריד אותם כי הוא אסוציאטיבי, וזה כפול 10 בחזקת 11 חלקי 10 בחזקת מינוס 6, נכון? אם נכפול את שני אלה נקבל את זה. ה-3.2 חלקי 6.4 זה פשוט שווה ל-0.5, כי 32 זה חצי מ-64, ולכן 3.2 זה חצי מ-6.4, זה שווה לחצי. ומה זה? זה 10 בחזקת 11 חלקי 10 בחזקת מינוס 6. כאשר יש לנו משהו במכנה, ניתן לשכתב אותו בצורה הבאה. 10 בחזקת 11 חלקי 10 בחזקת מינוס 6 שווה ל-10 בחזקת 11 כפול 10 בחזקת מינוס 6 כפול בחזקת מינוס 1, זה זהה, זה שווה ל-10 בחזקת 11 כפול 10 בחזקת 6. מה בדיוק עשינו כאן? זה 1 חלקי 10 בחזקת מינוס 6, 1 חלקי משהו זה פשוט המשהו בחזקת מינוס 1. אז כפלנו את המעריכים, ובסוף יצא 10 בחזקת 17. 10 בחזקת 17. דרך אחרת היא להגיד שהבסיס זה 10 במקרה שלנו, ואנחנו מחלקים. לכן פשוט לוקחים את המונה ומחסירים את המעריך במכנה. לפחות 11 פחות מינוס 6 זה 11 ועוד 6. זה שווה ל-17. לכן התשובה בסופו של דבר לבעיה הזו תהיה 0.5 כפול 10 בחזקת 17. שוב, זו התשובה הנכונה, אך למדען הקפדן שרוצה סימון מדעי מדויק, נעדיף מספר גדול יותר מאחד כאן. פשוט נכפיל את זה ב-10 בצד הזה, ונחלק ב-10 בצד הזה, או נכפול בעשירית. כזכור, איננו משנים את התוצאה הכללית, כי זה 10 חלקי 10. אנחנו רק מעבירים מצד אחד לשני. אז הצד הזה נהפך ל-5, 5 ורוד נעשה אותו. ונבחר ורוד, 5 ורוד. כי 10 כפול 0.5 זה 5. זה 10 בחזקת 17 חלקי 10. ניתן לכתוב זאת כ-10 בחזקת 17 כפול 10 בחזקת מינוס 1. זה 10 בחזקת... זה שווה ל-10 בחזקת 16. זו התשובה כאשר מחלקים את שני אלה כאן. לסיכום, בתקווה הדוגמאות הללו פתרו פערים וחוסר הבנה לגבי מצבים שבהם צריך סימון מדעי. עכשיו נותר רק לסיים את הבגרות וללמוד מדעים באוניברסיטה.